וויטני יוסטון חותמת שעה של סלואים גדולים משנות ה-70, ה-80 וגם ה-90. ים של אהבה, ערכה עופרה הלפמן, עדינה ועל הביצוע הטכני, כאן מנחם פרי. מקווה שנהנתם. כל ישראל מירושלים, למאזינים לילה טוב, חג שמח ושלום רב, השעה כעת אחת, הנה החדשות מפי יצחק איתן. ותחילה עיקר החדשות ששידרנו הלילה. צוותים של האום בודקים את קו הגבול בין ישראל ללבנון. סוריה הודיעה כי בסופו של דבר תוציא את חייליה מלבנון. אהוד ברק צופה כי יצליח לגבש ממשלה בימים הקרובים במבנה הקואליציה הקיימת, אך שונה מעט. נשיא רוסיה יבקר בקרוב בצפון קוריאה. מדלן אולברייט קוראת למדינות העולם לפעול נגד סחר בנשים. הממשל האמריקני מסכים לשאת ולתת עם מייקרוסופט על הסדר מחוץ לכותלי בית המשפט. מועצת הביטחון קראה לאתיופיה ולאריתריה להפסיק את הקרבות ולרכז את המאמצים בדרכים ליישב את המשבר בדרכים מדיניות. חברות המועצה גינו את המשך המלחמה בין שתי המדינות ודרשו מהן להפסיק מיד את מעשי האיבה. המועצה גם הביעה דאגה עמוקה ממצבם הקשה של האזרחים הנפגעים מן המלחמה. היא קראה למדינות בעולם להושיט להם סיוע חירום. אתיופיה הודיעה בשבוע שעבר כי המלחמה הסתיימה, ואולם גם לאחר הודעה זו נמשכים הקרבות, במיוחד ליד עיר הנמל אסאב של חוף הים האדום. ראשי צבא פרו נשבעו אמונים לנשיא פוג'ימורי, והביעו תמיכה בהיבחרו לתקופת כהונה שלישית. הנשיא פוג'ימורי הודיע כי ניצח במחירות בסוף החודש שעבר, ואולם משקיפים בינלאומיים הודיעו כי היו אי סדרים רבים במהלך המחירות, והטילו ספק בכשרותן. מועמד האופוזיציה, אלחנדרו טולדו, החרים את הסיבוב השני ודחה את תוצאות ההצבעה. ארגון מדינות אמריקה ישלח בקרוב משלחת לפוג'ימורי לדרוש ממנו לעשות רפורמות דמוקרטיות ולמנות ועדת חקירה לא תלויה שתבדוק את מהלך המחירות. בארצות הברית התחיל היום לפעול ערוץ טלוויזיה שישדר 24 שעות ביממה בפרסית. ערוץ הטלוויזיה הזה משדר דרך לוויין ל-60 מיליון צופים בארצות הברית, בקנדה, באירופה, במזרח התיכון ובאיראן. הערוץ פועל מאזור לוס אנג'לס. הוא מתעתד לשדר דיווחי חדשות עצמאיים, תוכניות למשפחה וכמובן סרטי קולנוע משובחים בפרסית. טורקיה תחזיק את הציור של פיקאסו העיקרה, שכנופיה של שודדים ניסתה למכור אותו לשוטרי חרש ב6.5 מיליון דולרים. שר התרבות של טורקיה הודיע כי ארצו תחזיק בתמונה עד שהבעלים ידרשו אותה. הציור הועבר למשמורת במוזיאון של אנקרה. את הציור הזה גנב ככל הנראה קצין מצבא עיראק בעת שארצו פלשה לקווייט. ששת השודדים אמרו כי קנו את הציור מתושב סוריה. בנמל התעופה של סאו פאולו ערבו כמה שודדים למטוס קטן שהעמיסו עליו 1.5 מיליון דולרים במטבע המקומי. השודדים פתחו באש אל צוות הסבלים, הסתלקו, העמיסו את הכסף על 2 משאיות ונמלטו. זה סוף החדשות מכל ישראל. כל ישראל, כל החדשות. ים של אהבה. הסלואים הגדולים של כל הזמנים. עורכת עופרה הלפמן, מגיש מנחם פרי. ועל הביצוע הטכני אורני נאור, שלום לכם מאזינות ומאזינים, ים של אהבה, ובשעה שלפנינו סלואים גדולים, סלואים ותיקים ומתקתקים משנות ה-50 וה-60, ומפלס הנוסטלגיה כידוע עולה ככל שאנו נסוגים במניין השנים.